זה כשנתיים, אנחנו עובדים על שיקום הנמל, מטעם עיריית תל אביב. אנחנו משקמים את הנמל בשלושה דברים עיקריים. אחד, כל התשתיות וכל השטחים הציבוריים, הטיילות. הדבר השני זה שיקום המחסנים ההיסטוריים. והדבר השלישי, הלא פחות חשוב, זה השיקום של הפן האנושי, התרבותי והפעילות של הדייגים וכן הלאה בנמל. התפקיד שלי הוא לתכנן את כל המרחבים הציבוריים ובעצם ליצור רציפות של טיילת שבעצם הולכת על כל החופים של תל אביב, נכנסת ליפו בצורה מאוד מאוד נוחה ונעימה, עוברת דרך הנמל ומשם מגיעה לגן המדרון ולבת ים. כל זה יהיה אחד משלושה מעברים שמחלקים את המחסן לארבעה רביעים, שסביבו תהיה הפעילות או המסעדות או פעילות הפנאי. כאן יוכלו לשבת על הוורנדה וליהנות מהנוף המדהים הזה של יפו. יש כאן תוכנית שימור לנמל, שהבסיס יהיה הדייגים ושוק הדגים בנמל. ואם באמת נשכיל לבנות את זה כאן, לא תצטרך לנסוע ליפן או לקפריסין הקרובה בשביל לאכול דגים בנמל.